טוב, שלום לכולם, בוקר טוב. אנחנו היום נמשיך בסוגיה שעסקנו בה בשבועיים האחרונים. תכנון לסיים היום, אני מקווה שכך יהיה. ובעצם הסוגיה שעוסקת בקניין סיתומתא ובתוקפו, כאשר מדובר בדבר שלא בא לעולם, נראה את ההשלכות שלה למעשה דרך המקרה שמופיע בחישוקי חמד, שכדרכו של הרב זילברשטיין, אנחנו רוצים למצוא מקרים שנראים מקרים הזויים, אבל כנראה שהיו המקרים האלו, אחרת לא היה כותב אותם. וגם אם לא היו, אבל ללמוד, ודאי שאפשר ללמוד מהם. אם כן, המקרה, מעשה בחתן, כן, חישוקי חמד מסכת בבא בתרא, דף קוף קוף זיין עמוד בית. מעשה בחתן שהלך לחנות כדי לקנות טבעת קידושין. מה? המעשה נמצא תחת הכותרת חישוקי חמד. אולי אתה רוצה להפוך את הדף אלי. זהו. הפכת את הדף, יפה. כן. אז המעשה נמצא תחת הכותרת חישוקי חמד. והשאלה היא כזאת. מעשה בחתן שהלך לחנות כדי לקנות טבעת קידושין. המוכר הראה לו תמונות עם דוגמאות של טבעות שהוא הולך להביא מחול. החתן בחר בסוג מסוים ושילם לו את הכסף מראש. לאחר כמה ימים נודע לחתן שבעל החנות פשט את הרגל, והסחורה נמצאת בחנות. ואנשים שהמוכר חייב להם כסף לוקחים סחורה. החתן הגיע לחנות ותפס לעצמו את הטבעת שהזמין אצל המוכר. לאחר החתונה, סיפר החתן לחברו, לפי תומו, איך הגיעה הטבעת לידו. שנייה אחת, רק יפה זה, אשתי בפלאפון הולכה. הלו? כן, כן. לא, לא, כן, כן, בדיוק ככה, נכון. כן. לא, לא. כן, כן, כן. עוד באמצע שיעור הזה. אם כן, אז עכשיו הגיע לחנות, תפס את ה... כן, תפס לעצמו את הטבעת שהזמין אצל המוכר. לאחר החנות, סיפר החתן לחברו לפי תומו, איך הגיע הטבעת לידו. והחבר אמר לו, שיש לברר האם אשתו מקודשת לו. כי אולי הטבעת אינה שייכת. לא, שהרי לא קנאה בקניין. כיוון שהיא דבר שלא בא לעולם. ועוד שלא היה קנאה לקניין כסף. ואתה בא החתן ושואל, האם אני צריך לקדש את אשתי שלי? האם הטבעה הזאת נחשבת שלו? אבל הוא הרים את הטבעת בלי שהמוכר היה שם. השאלה היא... למה זה הפקר? למה זה הפקר? אז רגע, אדם שפושט את הרגל, אדם שפושט את הרגל... סליחה. אדם שפושט את הרגל, הנכסים שלו לא הופכים להיות הפקר. אדם שאת הרגל, הנכסים שלו... מי יבוא מעיקר? רגע, סליחה. יש סדר קדימויות בגביית חובות. זה לא שכל אחד יבוא ועיקר מה שהוא רוצה. אם הוא כבר קנה את הטבעת, אז בדיוק הנקודה. אם הוא כבר קנה את הטבעת, אז הטבעת שלו. אם הטבעת שלו, אז מה אני יכול לקחת אותה? אבל אם אתה לא קנה את הטבעת, אז עכשיו... כל הנכסים של הבעל החנות הם משועבדים לבעלי החובות. עכשיו יש סדר, אם הוא קנה זה שלו, הוא שילם, יפה. האם כשאדם שילם על טבעת שעדיין לא הייתה אצל בעל החנות, הוא הלך להביא אותה מחול, הוא לא שילם, עדיין לא היה, האם זה קונה? זה הרי הסוגיה שלנו, קניין. הרב, כתוב ותפס לעצמו את הטבעת שהזמין, לא סתם טבעת, טבעת הספציפית שהזמין. אתה צודק, אמנון, אתה צודק, הוא תפס את הטבעת שהזמין,
אבל השאלה אם הטבעת שהזמין, היא נחשבת כטבעת שלו. אם הקניין שעשה מלכתחילה, הכסף שישלם מלכתחילה, על הדבר שלו בא לעולם, אם הקניין הזה תקף, אז הטבעת שלו, לכן נכנס לחנות, לוקח את שלו, אין בעיה. אבל אם זה, אם הקניין שעשה אז, קניין הכסף שעשה אז על דבר שלא בא לעולם, כי זה היה הרי עדיין לא ברשות המוכר. רואי שיש עוד, יש עוד דפים? הנה, יש שם דפים. זה היה עדיין לא ברשות המוכר. אם זה לא טבעת ששייכת לקונה, כי הרי הקניין שעשה הקונה בדבר שלא בא לעולם לא תקף, יוצא שהטבעת הזאת היא חלק מכל הנכסים של המוכר, שהם כולם עכשיו משועבדים לפיראון החוב, אבל יש סדר קדימיות, זה לא שזה שייך לו. רגע, הוא קיבל קבלה. קיבל קבלה, נכון. איזה מסירת הקבלה, האם לא מתקבל כחלק, כמצמח, לא כמצמח, אבל מה זו? קישור, תקנייה. אז ככה, התשובה לזה לשאלתך, הקבלה היא מסמך חשוב שמהווה ראייה שהוא שילם, אבל לא יותר מראייה. היא לא פעולת קניין. היא נמסרה מיד ליד. נכון. השאלה היא פעולת קניין. אז התשובה היא לא. מסירת קבלה איננה פעולת קניין. משתי סיבות. קודם כל, גם אילו היית מחשיב את הקבלה כשטר, מטלטלין לא נקנים בשטר. זה מטלטלין. קרקע נקנית בשטר, מטלטלין לא נקנים בשטר. אז לכן זה לא יכול להיות קניין שטר. חוץ מזה, שמבחינת ניסוח הקבלה, בדרך כלל, זה לא שטר, זה לא מנוסח כשטר. שטר, בשטר כתוב, כן, החפץ או הקרקע קנויה לך. פה, בדרך כלל בטבעת מה שכתוב, שיש אישור ששילמת. זה הכל, לא כתוב שזה קנוי לך. לכן, גם אם... שילמת עבור טבעת ספציפית. עבור טבעת ספציפית. הכתוב, הכתוב, הוא מציין בדיוק את הטבעת שהוא קונה. נכון, בטבעת, בקבלה כתוב ששילמתי עבור טבעת ספציפית, בוודאי נכון, אבל עדיין, מבחינת הניסוח, זה עדיין איננו ניסוח של שטר. וגם אם היה ניסוח של שטר, לא, אין מה, לא צריך להתווכח על זה, כי גם אם היה ניסוח של שטר, זהו קניין שטר שלא מועיל במטלטלים. קניין שטר מועיל רק בקרקעות. אז לכן, בכל מקרה, אין פה עניין של קניין בקבלה. הקניין היחיד שיכול להיות כאן, זה הקניין כסף. הבעיה בקניין כסף היא בעצם בעיה כפולה. הבעיה הראשונה בקניין כסף היא שמדובר במקרה הספציפי הזה בדבר שלא בא לעולם, כי הרי בשעה שהקונה שילם, הטבעת עדיין לא הייתה ברשותו של המוכר, והבעיה השנייה בכלל בקניין כסף, שחכמים ביטלו קניין כסף במטלטלים, מדאורייתא מעות קונות. חכמים ביטלו קניין כסף, ואמרו שמשיכה תקנה ולא קניין כסף. וקניין משיכה ודאי שלא היה כאשר הקונה שילם, כי עדיין לא הייתה טבעת, אז לכן לא היה קניין משיכה. עכשיו יש קניין משיכה. הרב, אין פה בכלל ספק שלא היה קניין, כי א', קניין כסף, כמו שהרב אמר, לא תופס, ובמיוחד פה, כי נשרפו חיתיך בעלייה, ממש יכול להיות פה. נכון? כי אם הגיע משלוח מי לא יודע מאיזה ארץ לפה, בדרך כלל הוא קיים בעלייה. כן, בטח לא קונה. אז תכף נראה מה הבא, מה... גם סיפור אתה לא קונה, כי לא אתה, אין לו בהירות דעת לקנות עכשיו, נגד כל, אין לו ביטוח, הוא לא יודע ביטוח. שמחה טוען, אני חוזר על השאלה שלך, שמחה. שמחה אומר שבעצם בכלל לא מבין כל הדיון, מה בכלל השאלה. הברור לחלוטין, ברור לחלוטין, אומר שמחה, שלא היה פה שום קניין. מהסיבות שהזכרנו, שגם דבר שלו בעולם, וגם קניין כסף שלא מועיל במטלטלין, לכן ברור שהטבעת לא שייכת ל... לא שייכת לה... זה לגמרי לא ברור. טוב, אבי אומר ש... רגע, שנייה רק רגע. אבי אומר שלא ברור. למה לא ברור, אבי? למה זה לא ברור? אני לא זוכר, אבל נדמה לי שלמדנו שאם גזלן, גזל נניח טבעת במקרה הזה. גזלן גזל טבעת. קנה אותה במשיכה, בהגבה, במה שאנחנו רוצים, ויראו קידש אישה, האם היא מקודשת או לא. גזלן. אוקיי, אז... זה סיפור אחר, יש שינוי לשאול. שנייה, רק רגע, רק שנייה, רבותיי. אז אני, שנייה. רגע, אני חוזר, רגע, אלי, אתה צודק. אני חוזר על הטענה. הטענה שלו הייתה שיש פה גזלן, שגזלן שהוא קנה את ההגבהה, שקונה את זה,
אז מלא, זה עכשיו נחשב כשלא. זו הטענה של... ולכן אף פי שהקניין כסף לא הועיל, ההגבהה שהגביע אחר כך, היא תועיל. זו השאלה שיש כאן, נכון? זו השאלה שיש, תכף נראה אותה. מישהו רוצה לשאול מכאן? מה? אותה שאלה. חיים, מה רצית לשאול? כן. אם הטבעת הזאת הייתה הולכת לאיבוד בליבוד, האם בעל החנות היה חייב, אולי לא פשט הרגע, היה חייב לתת לו טבעת אחרת או לא? אם הוא מרוויח הכסף ופעולת קניין, אז גמרנו, הטבעת היא שלו. השומר, החנות היה שומר חינם, משהו כזה, זה כאלה. לדעתי, זה הוא פתעת מפני... מצוין, מצוין מה שאתה אומר, מצוין. זו בדיוק הסיבה. מה שחי, מה שאתה אמרת, זו בדיוק הסיבה שחזל ביטלו קניין כסף. כי אם הייתי אומר שקניין כסף מועיל, ברגע שהטבעת הזאת הייתה בחנות והייתה הולכת לאיבוד, נשרפו חיתך בעלייה. היום נשרפו חיתך בעלייה. לכן חזל ביטלו קניין כסף. ביטלו קניין כסף, נכון? אבל השאלה היא, האם בסופו של דבר, אחרי שהוא גם שילם וגם משך, היינו להגיד אז, הוא לא גנב, הוא לא גנב, הוא מושך דבר שהוא שילם עליו, שאולי מדאורייתא שייך לו, אולי מדאורייתא שייך לו, חכמים ביטלו, אבל אולי מדאורייתא זה שייך לו. כן, כן. גנב לא קונה, אם יש שינוי במוצר, גנב הוא לא קונה, רק בשינוי. גנב קונה רק לעניין אחריותו, רק לעניין אחריותו להשיב. זה לא הופך להיות שלו, הוא חייב להשיב כל עוד שהגזלה בעין, הוא חייב להשיב אותה. הוא לא יכול לתת כסף במקומה. אז זה כבר סיפור אחר. אם יש גזלה ושינוי רשות, זה כבר סיפור אחר, זה כבר לא נעסוק בזה, כבר יש עניין שתקנת השוק, זה כבר סיפור אחר לגמרי. לא ניכנס לדבר הזה. אבל יש הגזלן עצמו, כשהוא גזל, הוא מחויב להחזיר את הטבעת עצמה. לא נגיד שהוא קניתי עכשיו את כך כסף במקום זה, לא. כל הגזלה יהיה חייב להחזיר את הגזלה עצמה. כל מה שהוא קונה זה רק קנייני גזלה לעניין האחריות שלו שיש לו, במקרה שהיא טובה וכן הלאה. כן, אלי. אני חושב למה שהוא רק בעל חוב. כן. בסך הכל, בעל החנות, חייב לו, כי הוא נתן לו את הכסף. עכשיו, יש מצבים כאלה, שבו בן אדם שבעל חוב, והוא לא יכול לתת לו, הוא לא יכול לשלם לו, הוא מעבר חוטף. נותן לו אדם... זה כאשר מדובר לכאורה, כשאולה באחד על אחד. אבל כשיש לך חנות, שיש שם נושים רבים, אז מי אמר שיכול למשוך את זה? אני לא אומר את זה קשה, אני לא אומר שההלכה לא, אבל עדיין יש פה לשאול, כן, האם זה לא הועיל? כן, מריו. שאלה טובה, בדרך כלל, מלבד הקודם על קבלה, בהרבה קבלות כתוב על הקבלה שהמוצר עדיין נשאר ברשותו של המוכר עד סוף התשלומים. לא ברור, רגע, אם ככה הדבר, לא ברור שהטבעת שייכת לקונה, משום שאין גמירות דעת, המוכר נתן לקונה קבלה, שבקבלה נכתב שהמוצר נשאר ברשותו של המוכר עד השלמת כל התשלומים. אז בבעלותו של המוכר, אגב, זה נעשה כדי שיוכל, בדיוק מהסיבה הזאת, כדי שיוכל לתפוס את הטבעת בקלות, לא יצטרכו עכשיו לדון פה בקדימיות של נושים, כן? אלא הטבעת הזאת נחשבת כטבעת שלו, יוכל לתפוס אותה מיד, אם הקונה לא שילם את כל התשלומים. ולכן באמת, למעשה, זה באמת יוצא פה גם שאלה. האם כשהחתן שילם, אפילו לא יצויר, שבסוף כן שילם את הכל. אבל הוא קידש, החתונה הייתה רק אחרי התשלום השני. עדיין יש לנו שלושה תשלומים אחרי החתונה. נניח שהוא כן השלים את הכל בסוף. אבל האם האישה מקודשת? האם הטבעת הזאת נחשבת הטבעת שלו? לכן, הנכון למעשה... מה? לא, בישראכרט לא. בישראכרט זה משהו אחר. כי שם המוכר קיבל כבר את כל הכסף. עדיין את הקונה, חברת האשראי תחייב, עדיין שתחייב.
המוכר קיבל את הכל, לכן מחיית גמירות דעת של המוכר, יש פה כל מחייה גמורה. אני מדבר על תשלומים לא בצורה הזאת שאתה אומר, אלא שהמוכר נותן לו תשלומים, שבעצם המוכר מקבל, אתה נותן צ'קים דחויים, או משהו כזה. והוא מקבל את התשלומים לסירוגין, כלומר, בכל חודש, שאז לא בטוח שיש גמירות דעת של המוכר גם כן. בואו נראה בפנים. שואלים, שואלים, כן שואלים, שואלים, כן, אני שואל את החתן אם הוא משלם את כל התשלומים, לא רק אני, כולם שואלים, מכספו, אז אני גם בדרך כלל מוסיף, האם הוא שילם את כל החובות על הטבעת, ככה אני בדרך כלל שואל גם כן, אז תבדוק עכשיו, תבדוק מחדש, מה עושים במקרה הזה? קודם כל שאלה, עוד לא היה לי דבר כזה, אבל שאלה טובה, מה יעשו במקרה הזה שיגיד, נכון, היה פעם מקרה שהחתן, אני הייתי בחתונה כזאת, שהחתן לא מצא את הטבעת. במיוחד, אתה יודע, שנמצאים בפני החופה, לחץ הכי גדול, ואז לא מוצאים דברים, כשנמצאים בלחץ לא מוצאים דברים. אז ביקשו, פנו למי שהיא קרובת משפחה שם, ביקשו ממנה את הטבעת, את הטבעת שלה, היא קנתה את הטבעת לחתן, והחתן זה בסוף, בסוף, אחרי שכבר הם מצאו את הטבעת, אז לכן לא יצאו משם. מה? קיבל מתנה גמורה מבעלת הטבעת. כן? כן, אלכס. אלכס, תקשיב, אלכס, שאלות מסוג זה תמיד מעוררות אצלי את הדמיון, את כוח ההמצאה. סיפור, הרי השאלה שלך היא לא רלוונטית במחילה, כי אנחנו רוצים ללמוד את ההלכה, הפתרונות יכולים להיות, אבל יכול לצאת לך גם מקרה שבו הפתרון הזה לא יועיל. למשל, בינתיים, בין לבין, לא, הוא לא רוצה, הנה דוגמה אחת, או בין לבין, בא מישהו אחר וקידש אותה, בין לבין. עד שהוא אמר לה, אני אתן לך זה, היא כעסה עליו, אמרה, מה, אתה מקבל שתבעת כזאת? לא רוצה אותך. ואז מישהו אחר קידש אותה. ועכשיו השאלה, למי מקודשת? לראשון או לשני? הנה, אז תמיד אפשר למצוא את הפתרונות של את המקרים האלו. כן. מה ההערה השנייה? טוב. אני קודם כל, אני שמח, אלכס, אני קודם כל שמח שאתה הצטרפת לקואליציה של אנשי בית המדרש ופרשת מהזום. זה כבר זהו, לא, זה כבר היה, כי פעם היית בצדרו. אז ברוך השם שחצית את הקווים, זה כבר הישג גדול. יחד עם השכן שלך. זה בגידה, מה זה? אוקיי, טוב. אוקיי. טוב, רבותיי משתתפי הזום, אני רק אשתף אתכם פה, יש פה קושי טכני, כשהשאלות שנשאלות בזום, הציבור שנמצא כאן לא שומע אותם. לכן יש קושי בהתייחסות לשאלות שנשאלות בזום. לא לשאול, אבל צריך לדעת שזה מסרבל, כי צריך לחזור על זה מחדש. אוקיי. אוקיי, טוב, אז יש גם הצעה, הנה, אני אחזור גם על ההצעה של אלכס, שאפשר גם לשלוח צ'אט, ואז אני יכול לחזור על השאלה, גם לציבור שנמצא פה, דרך הצ'אט. אם אני יוכל למצוא איך קוראים את הצ'אט, כבר אני יכול להיות. טוב, בסדר, אז אם כן, תשובה. לכאורה, כמו שרצה לומר שמחה קודם, לכאורה השאלה בכלל לא מתחילה, לכאורה החתן לא קנה את הטבעת, כיוון שחסר בקניין,
משום שהיה קניין כסף, ועוד שהוא קניין בדבר שלו בעולם. אז מה שאמרת, שמחה, זה היה לכאורה. אך נראה שהאישה מקודשת בכמה טעמים. למרות הלכאורה הזה, האישה כן מקודשת. א', תפיסה בדבר שלא בא לעולם. כן, שאלה, הנקודה הראשונה, האם אולי תפיסה בדבר שלא בא לעולם? זה מה שהיה כאן. היה תפיסה בדבר שלא בא לעולם. יש הלכה בשולחן ערוך. בחושי משפט סימן רשתת, סעיף ד', מחר פירות שעדיין לא באו לעולם, אם אדם הלוקח, כך תקפות, אין מוציאין מידו. הלכה בשולחן ערוך, בסימן רשתת, סעיף ד', כן? אני אקרא את השולחן, את ההלכה במלואה, לא מופיע אצלכם, אני אקרא את ההלכה במלואה, אין אדם מקנה דבר שלא בא לעולם, בין במחר, בין במתנת בריא, בין במתנת שכיב מרע, כיצד מה שתוציא שדה זו מכרו לך, מה שיוציא אילן זה נתון לך, תנו מה שתלד בהמה זו לפלוני, או שמה מה שתלד פרתי או שפחתי מכרו לך או נתון לך, לא אמר כלום, יכול לחזור בו, כן, אפילו אחר שתלד, או וכו', יכול לחזור בו. ואם קדם הלוקח ותפס הפירות, אין מוצאים ידו. שם מדוע, למה? לכאורה מה נפשך? אם זה קנה, קנה. אם לא קנה, זה שייך למוכר. מדוע מועילה תפיסה? מה? מדובר פה, אוקיי, שאלה טובה. מדובר שבשעה שהקונה תפס, הוא עדיין לא חזר בו, אבל אחר כך חוזר בו. אז עדיין זה קשה. הרי אם לא היה קניין, אז מה מוישה? אני אבוא אליך ויתפוס רכוש שלך. מה, זה נחשב שלי? לא נחשב שלי. אם לא היה קניין, זה עדיין שייך לכל דבר ועניין, למוכר. אז מה עוזר שהקונה תפס? גם אם המוכר לא הודיע שאני חוזר בי, מה עוזר? אוקיי. או, אז למה זה מועיל? אז יש אם כן, הלכה נוספת לשולחן ערוך. בשולחן ערוך, זה גם לא מופיע אצלכם, אני אקרא את ההלכה לרישום אצלי, הלכה בשולחן ערוך בסימן סמך וב סעיף י' ז', כתוב שם כך, לווה שפרה ללוקח, שמסר לו השטר, ולא כתב לו כאן נילך אי ובכל שיבודי. הסביר את המקרה. המקרה הוא כזה, ראובן ושמעון ולוי. ראובן, שמעון ולוי. ראובן יש לו שטר, שבשטר כתוב שלוי חייב לו כסף. בסדר? עד כאן הכל בסדר, אין שום בעיה. הלך ראובן, מכר את השטר הזה לשמעון. ראובן הוא המלווה. לראובן יש שטר שכתוב בו שלוי חייב לו כסף. לוי חייב כסף, לוי לא יווה, זה קל לזכור, לוי הוא הלווה. לוי חייב כסף לראובן. מה? תמיד לוי חייב כסף. תמיד לוי חייב כסף, נכון? כי לוי לא יווה. לוי לא יווה. מה? לא, לא, הלווים לא. במיוחד אלה שלווים שלו, משפחתם לא לוי. אלה נחלה. אז הלוי חייב כסף לראובן, את השטר שיש לראובן, הוא מוכר לשמעון. את השטר. עכשיו, יש כללים איך מכירת שטרות מועילה. לא כל צורת קניין תועיל בשטר. צריך, כדי שקניין השטר יועיל, צריך לרשום ולכתוב, כאן נילך, איהו, בכל שיבודי. אני מקנה לך לא, כדי שלא יהיה מצב כזה, שמקנה רק את הנייר. הוא לא מקנה את הנייר, הוא מקנה את החוב. איך הוא מקנה את החוב? על איזה שהוא כותב, אני מקנה לך אתו ואת כל השיבודים שלו. יפה. המעשה היה שראובן הקנה לשמעון את השטר הזה, אבל לא כתב כאן ילך בכל שיבודי. לא כתב את זה. אבל השטר נמצא עכשיו אצל שמעון. הלך שמעון וגבה את החוב מלוי. לוי שילם לשמעון. לוי שילם לשמעון. עכשיו, אני לא יודע. נניח שכתוב אפילו,
נניח אפילו שכתוב, יש לו אישור שהשטר נמכר לו, בסדר? יש לשימון איסור שהשטר נמכר לו, אבל לא כתוב באישור, כאן ילך וכל שיבודי. אז יש פגם במחירה, יש פגם בקניין. אבל השטר אצלו, אין פיקפוק על זה שהשטר אצלו נמצא כדין. אף אחד לא עורר את השאלה הזאת, ולוי פרה לשימון. עכשיו בא מוכר, אומר, אתה פרת רובן, אתה פרת לשימון שלא כדין. השטר לא נמכר לשימון, זאת אומרת, מה שנמכר לו זה הנייר. אבל השיעבוד, הוא אליי, כי לא כתבתי שם, כנראה וכל שיעבודי. אומר השולחן ערוך, רובן מה? רובן מוכר. אז, אתה יודע, השולחן משתמש בלשון קצת יותר עדינה. כן, השולחן ערוך. אומר כך, אומר השולחן ערוך, לא יווה שפרה ללוקח שמסר לו השטר, ולא כתב לו, כאן נלך איוב וכל שיבודי, אינו חייב למוכר כלום, שאף על פי שאין המאחר כלום, שהרי לא כתב בשטר, כאן וכל שיבודי, מכל מקום, אם תפס הלוקח, אין מוצאים ידו. אז רואים פה עוד פעם אותו רעיון. כמו שמצאנו בדבר שלא בא לעולם קודם, אם תפס הלוקח, אין מוצאים ידו. זאת אומרת, אם היה מצב כזה, כמו שקרה פה, שלוי, סליחה, ששימון הוא הלוקח, אם הוא גדם ותפס את החוב, אין מוצאים ידו. אולי זה קרקע, לא את החוב שהוא שילם. יכול להיות שהייתה בעיה פה, שהוא הלך עם השטר הזה, והוא גבה מקרקע שמחר לוי, ולכן לא מוצאים, זה לא כסף שהוא נתן. לא הייתה, המחירה, אמנון שואל אולי זה היה מחירת קרקע, ולא היה מחירת חוב. התשובה היא פה היה מדובר במחירת חוב, כי במחירת קרקע... אני לא מדבר על מחירת קרקע. הוא פרה את החוב מהקרקע שהייתה משורבדת. לא מדובר, כנראה שהוא תפס, לוי לא היה לו כסף, והוא מכר קרקע, ולכן הוא תפס את אותו הקרקע. זו לפי דעתי. יכול להיות, יכול גם במקרה של תפיסה, המקרה של אבי דובה בשולחן ערוך, הוא שהלווה פרה. כלומר, לא צריך היה השמעון במקרה הזה לתפוס מלוי כלום, הלוי פרה מרצונו. יכול, במקרה של תפיסה, יכול שאתה צודק, שאם יש שיעבוד בשטר, ועכשיו שמעון תופס מלוי את הקרקע, זה גם יהיה אותו דבר. בסדר גמור, זה בהחלט יכול להיות. אז אם כן, אז מה רואים מכאן? כן, רואים מכאן שבגלל שתפיסה מועילה, לכן אם לוי פרה לשמעון, אין טענה כבר לרובן. אוקיי, עכשיו... כן, אם אמר קנה וכל שיבודי, אז אין בכלל שאלה. אז הפשוט, החוב קנוי לשמעון, לרובן יצא מהתמונה לחלוטין, אבל מדובר שלא כתב את זה. ובעצם הקניין לא קניין. אף על פי כן, אם לוי פרה, רובן אין לו טענה. עכשיו, אבל, אומר פה, מוסיף פה השולחן ערוך, ויש מי שאומר, דווקא שידע המוכר שגבעו הלוקח. דכיוון שידע ושתק מחל, אבל אם לא ידע, המוכר חוזר וגובה מבעל חוב, ואמר לי, לא היה לך ליתן לו חובו, עד שיראה לך שכנעו ממני כדין קניין שטר. זאת אומרת, יש מי שאומר שכל הדין הזה, שאם הלווה פרה לשמעון, אם לוי פרה לשמעון, אין לרובן קביעה כלפי לוי, זה רק כאשר רובן ראה שלוי פורע לשמעון. היות שהוא ראה ושתק, יש פה הסכמה. אבל אם הוא לא ידע על זה, יכול להגיד ללוי, אתה שפרעת לשמעון, עשית, הנחת כספך על קרן עצמי. לא היה לך... לרובן? תראה עוד פעם. השטר הוא רק ראייה. אין פה הכחשה. אין פה הכחשה. כולם, אף אחד לא מכחיש. זאת אומרת, לוי... כן, אבל לשמעון אין... אף אחד לא מכחיש את זה שבשטר שנכתב בין רובן לשמעון, לא היה כתוב, כאן ילך איוב וכל שיבודי. זה מוסכם, אין ויכוח על הדבר הזה. אין, לא היה כתוב את זה, זה עובדה קיימת, זה ברור שהשטר הזה
הוא שטר של ראובן, בשטר כתוב שראובן הוא המלווה, זה כתוב בשטר, השטר נמצא אצל הלויבה, בשטר כתוב שראובן הוא המלווה, ואין, לא, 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 ראובן נתן את השטר ללויבה, בסדר? אין ויכוח עובדתי כאן, אתה מכניס פה עוד גורמים, אין ויכוח עובדתי, העובדות ברורות לכל, אין שם ויכוח, ראובן אומר, נכון, אני נתתי את השטר לשמעון, אבל לא, אבל הקניין שעשיתי הוא לא קניין תקף. יגיד עכשיו ראובן, יכול היה, זה לא ככה, הלכה היא לא ככה, אבל יכול היה ראובן להגיד ללוי, החשבון שלי מול שמעון, זה עניין שלי. מי אמר לך בכלל שמעון שמעון לי כסף, אולי הוא בכלל לא שילם לי כסף על זה? זה עניין שלי, שלי מול שמעון, אתה לא צד בעניין, אתה חייב לי את הכסף. אז תראה, ברור לחלוטין שאם יתברר שהמחירה של ראובן לשמעון לא תקפה, ושמעון שילם על זה לראובן, אז ראובן חייב להחזיר לו את הכסף. זה ברור לחלוטין. עכשיו אני לא יודע, אבל תראה, זה לא ככה, כי זה מילה גדולה, כי יכול מאוד להיות שהסכום, כמו שבדרך כלל קורה, הסכום ששילם שמעון לראובן על השטר, הוא פחות מאשר החוב של, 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 של לוי לראובן. אז עדיף לראובן לקבל את החוב מלוי, בסדר, ולהחזיר לשמעון את מה שמעון שילם לו. אתה, אוקיי, בסדר. אז זה מה שאמר קודם מריו, נוכל, ראובן נוכל. אז הלכה, אני אומר, הלכה היא באמת אומרת שראובן לא יכול לקבל. אני רק אומר, אבל אתה יודע שיש, אתה צריך למצוא, לעגן את זה בדינים. כי זה שאתה מרגיש פה שיש פה איזה משהו לא בסדר, זה הכל טוב ויפה, אבל על פי תחושות לא פוסקים הלכה. אתה צריך לבסס את זה על ההלכה, על הדינים. אם מבחינת ההלכה אין פה קניין, אז לכאורה, תחושה, הכל טוב יפה, יקבל שמעון את כספו חזרה, וראובן יגבה מלוי את החוב. זה לכאורה יצא דבר, אבל ההלכה היא לא ככה, ההלכה היא באמת שמה שלוי שילם לשמעון, אין עליו תביעה לראובן. עכשיו, למה הבאתי את ההלכה הזאת? כי בשתי ההלכות הללו יש פה יסוד דומה, יסוד זהה. אם לא נקבל על ההלכה, שמעון שילם לראובן, יש פה עוד דברים שצריכים... מי שפרה זה לא... הוא לא עומד בדיבורו, אתה... עוד פעם, אלי, החושים שלך מחודדים מאוד, חושי הצדק שלך מחודדים מאוד, וזה טוב ויפה. אבל זה עדיין לא מספיק, נתת תבוא לעורך דין עם הטיעון הזה, העורך דין יגיד לך, הכל טוב יפה, אבל בבית משפט צריך להביא חוקים, צריך להביא דינים. כל הדברים האלו שאתה אומר, הוא רשע, הוא נוחל, הכל טוב יפה, הוא לא טוב יפה, אבל זה לא מספיק. אם אין ביסוס משפטי, אתה לא יכול לקבוע. אז מה הביסוס המשפטי שיש כאן? אז הבאתי פה שתי הלכות, שהמשותף בשתיהם, הוא, שבשתיהם בעצם, אני אומר מצד אחד שהקניין לא קניין, המצד שני, אם תפס, לא מוצאים ידו. אלא השאלה היא פה, דנים כאן הנושאי כלים, האם מה שאני אומר, שאם תפס לא מוצאים ידו, זה רק כאשר המוכר, שמחר בקניין החסר, בקניין לא מספיק, רק אשר המוכר ראה את התפיסה ושתק. שאז אני אומר, אם המוכר ראה את התפיסה ושתק, סימן שהוא הסכים, או שמה גם כאשר המוכר לא ראה את התפיסה, שאז מישהו לא ראה, ואין פה ראיה למחילה, ואף מי שהקניין לא היה קניין, אף אחד תפיסה מועילה. והיה צריך להבין מדוע, איך תפיסה תועיל אם לא היה קניין. אוקיי, אז השח אומר, על ההלכה הזאת שמופיעה, או לפי כן, הסמה, אומר שהדין הזה, כן, הדין הזה שתפיסה מועילה, אומר הזה עצמה, גם כאשר המוכר לא ידע. זה לא רק מחמת שאם המוכר היה, שהמוכר ראה את זה ושתק, סימן שהוא מסכים, אלא גם כאשר המוכר לא ידע, גם אז מועילה תפיסה.
זה משום אדם עושה דין לעצמו? זה לא משום, זה לא משום, אין פה עניין, אין פה עניין, השאלה תכף נראה מדוע. אין פה, אין פה משום עניין שעשייה דין לעצמו, כי בעצם השאלה יש פה דין בכלל. עשייה דין לעצמו זה כאשר גנבו לאדם חפץ, הוא יכול לקחת את החפץ מהגנב. השאלה היא איזה עשייה דין יש כאן, אם הקניין לא קניין, איזה עשייה דין יש בדבר הזה. אסמר רוצה להגיד, אסמר רוצה להגיד, ש, וזה על פי גמרא, על פי גמרא מסכת במציע, שתפיסה מועילה גם לדבר שלא בא לעולם. למה תפיסה מועילה לדבר שלא בא לעולם? איך היא מועילה? איך היא מועילה? אז הרעיון הוא כזה, שיש אומדן דעת, וזה מתחבר עם התחושות שאמרתם. יש אומדן דעת חזקה, שבדרך כלל אדם הוא אדם הגון. סתם אדם הוא אדם הגון. מה זה אומר אדם הגון? אדם שרוצה לעמוד בדיבורו. דהיינו שהוא מעוניין שברגע שהחפץ יגיע לעולם, הוא יקנה לקונה. הוא מעוניין בזה. הוא מכר דבר שלו בא לעולם, הרצון שלו שהעסקה תצא לפועל. נכון שעכשיו מבחינת ההלכה חסר פה בקניין, כי יש פה קניין בדבר שלו בא לעולם, אבל הוא מעוניין שהעסקה תצא לפועל. דהיינו שכאשר הדבר יגיע לעולם, הקונה יוכל לקחת אותו. אז יש פה הסכמה, הסכמה מכללה, של המוכר לכך שהקונה ייקח את החפץ. אז הקונה עכשיו כשלקח עשה קניין, עשה קניין, והקניין הזה מועיל, למה? כי יש חזקה שהמוכר מסכים. זה לא כמו שאני בא סתם, ומגיע לך הביתה ולוקח לך חפצים. סתם אני במקרה הזה אני גנב. אבל כאשר המוכר מחר הדבר שלו בא לעולם, אף על פי שהקניין לא תקף, אבל ודאי שיש רצון של המוכר למכור, ואם הקונה עשה פעולת קניין, זה חזקה שזה היה ברצונו של המוכר. אחר כך המוכר אומר, אני לא רוצה, זה too late. זה כמוך מדי. הקניין כבר נעשה. זה הרעיון של עצמה, שמועיל התפיסה, התפיסה מועילה, גם כאשר הדבר נעשה בלא ידיעתו של המוכר. אבל זה לא מוסכם על כולם. נכון, יש פה גירות דעת, גירות דעת גם להמשך, שגם כאשר הדבר יגיע לעולם הזה, אני מסכים. חזקה. חזקה, חזקה שאדם, אז כמובן יכול המוכר לחזור בו, יש לו את הזכות לחזור בו. טוב, אף אחד לא יעשה איתו עסקה. אם הוא מראש אומר, אני לא רוצה למכור לך, אז מה אתה עושה איתו עסקה? עוד פעם, זה חזרה. ודאי שבשעת העסקה, המוכר מציג את עצמו כמי שמעוניין שהעסקה תצא לפועל, הרי לכן נעשים את זה, לכן משלמים לו. על דעת זה נעשה. אז יכול לחזור בו באמת, משום שעדיין לא היה קניין, אבל יש חזקה, שכל עוד שלא חזר בו הוא מסכים. וממילא כאשר הקונה עושה את פעולת קניין, יש גמירות דעת של המוכר גם כן. גם המוכר לא יודע עכשיו על הרגע הזה שנעשה. השח חולק על זה. והשח אומר לא. מה שמועיל תפיסה, מה שמועילה תפיסה בדבר שלא בא לעולם, זה רק כאשר המוכר רואה את התפיסה ושותק. שאז יש עומדן דעת שהוא מוכל. אם הוא לא ראה, אז לא, אין פה קניין. אין פה קניין. זה דעת השח. זה מה שהביא פה הרב זילברשטיין, כן? את המחלוקת של עצמה והשח, שעצמה אמר, שאפילו לא ידע המוכר שתפס גם כן קנה, זה עצמה, עצמה אמר את דברה בסימן סמך וב, סימן סמך וב זה הלכה לגבי קניין שטרות שראינו קודם, כן? אבל העיקרון בשתי ההלכות האלו הוא אותו עיקרון, שהיה פה פעולת, היה פה מעשה קניין שלא מספיק. אז עצמה אומר שדווקא, שגם אם הוא לא ידע, השח אומר רק כשידע. אומר על זה, ממשיך פה הרב זילברשטיין, ולכל דברי השח, לא מהני תפיסה, כיוון שהמוכר לא ידע, ולפי דברי השח, אני פה בשורה הרביעית, בפסקה השנייה, כן, לכל דברי השח, לא מהני תפיסה, כיוון שהמוכר לא ידע. התפיסה לא מועילה לכאורה, כי במקרה שלנו, המוכר בא לחנות, לא ידע שהחתן הגיע לחנות ולקחת את הבא. אבל, מוסיף עוד, והנה בענייננו, מוסיף עוד משהו, ייתכן, שאף לדברי עצמה
לא מעניין תפיסה, מדוע? וזאת על פי, מה שכתב הנתיבות, שדווקא כאשר עשו קניין המועיל, גם במטלטלין, שאומר, שאמר לו המוכר, משוך וקנה, כשיבוא לעולם, אבל אם לא אמר לו כן, איך יקנה כשיתפוס. דברי הנתיבות, הם מתייחסים, עוד פעם, להלכה הזאת שאמר שלא בא לעולם, שאם קדם הקונה ותפס, שאמרנו שזה מועיל, אומר על זה הנתיבות, מתי אני אומר שמועילה תפיסה בדבר שלא בא לעולם? רק כאשר מדובר בקניין שמועיל לאחר שיבוא זמן. יש קניינים שמועילים, שאדם אומר, אני מקנה לך מעכשיו ולאחר זמן. למשל, קניין כסף. מועיל גם לעכשיו ולאחר זמן. למה זה מועיל? כי הכסף עדיין ברשותו של המוכר, אז החלות תהיה לא הרגע ברגע שהוא שילם לו, אלא יומיים אחר כך, או חודש אחר כך, לא חשוב. כי הכסף נמצא ברשותו של המוכר, לא קלטה קניינו, הקניין לא קלה, לא נגמר. או דוגמה נוספת. מה קורה כזו, אדם קונה בצ'ק, הוא לא בטוח אם הצ'ק יש לפיצורי, אז הוא אומר, הקניין יקבור, אתה משתלב בבנק, ואני אקבל את הצ'ק. יכול להיות, אילה חינמי, נכון, דומה, נכון, דומה לזה, נכון מאוד, דוגמה טובה. או במטלטלין, שהוא אומר לו, תעשה משיכה, ותקנה אחרי שיבוא לעולם. אז גם כן, אחרי שיבוא לעולם, הוא עושה משיכה וזה מועיל לו. אבל למשל, כן, אבל למשל, אם הוא עושה קניין סודר. מה עושים קניין סודר? קניין סודר, איך עושים קניין סודר? איך עושים קניין סודר? מישהו אף פעם שעושים קניין סודר? בוודאי. מה? בחמץ, חד חמץ, יפה, מה עושים? לא, אפשר גם סודר, מותר גם סודר. מה עושים קניין סודר? ראית, ראית, לא, הנה, אז אפשר, הנה, אז עכשיו יש פה, הנה. בסדר? קניין סודר. מה עושים קניין סודר? מה? מגביה? ואחר כך מה קורה עם המטפחת הזאת? זרת אליי בחזרה, אחר כך מגיע עוד מישהו, אני עושה את זה עוד פעם. ברגע שאיבדת, אשתה... הוא חייב להחזיר, הוא חייב להחזיר, כי אני מקנה על זה על דעת זה שרק בשביל הקניין. כן, מה אתה חושב שיש לי תקציב, תקציב לכל כך הרבה עתים או ממחתות, זה לא, אין לי תקציב לזה. אז הוא קונה והחזיר לי. רבותיי, בקניין סודר לא מועיל לאחר זמן. למה? כי כבר בטל הקניין. הסודר חזר אליי. אז קניין סודר מועיל רק לרגע. כלומר, לרגע ועלה. כלומר, אם הרגע זה עובר להיות שלך, גם זה שלך כבר. אבל אם אנחנו מסכמים שהקניין יחול בעוד חודש, לא יועיל קניין סודר. כי בעוד חודש הסודר כבר אצלי. קניין כסף מועיל, כי הכסף נשאר אצל המוכר. לכן קניין כסף מועיל. קניין משיכה שאני אומר לו בעוד חודש תמשוך אליך, גם כן בסדר. קניין, כן, אבל קניין סודר, לא, קלטה קניינו. או אומר על זה אסמה. סליחה, אומר על זה הנתיבות, סליחה, אומר על זה הנתיבות. מתי אני אומר לדעת אסמה, שאם הקונה משך אליו, אז יועיל גם כאשר המוכר לא יודע, בדבר שלא בא לעולם, זה רק אם הקניין היה מראש בסוג קניין כזה, שמועיל קניין לאחר זמן. שאז אני אומר, מסתמך על אותה חזקה שאמרתי, יש חזקה שהמוכר מעוניין שזה יקנה לקונה, עוד חודש, כשהסחורה תגיע לארץ. אז בקניין כסף זה הועיל. אם יגיד הקונה, המוכר לקונה, תמשוך את זה אליך, כן, יועיל, שיגיע. אבל אם עשו קניין סודר, זה לא יועיל. כי זה לא גרע, אומר הנתיבות, המקרה שלנו לא גרע, במקרה שבו אמרו מפורש, אני מקנה לך את זה מעכשיו או לאחר זמן, שגם לא יועיל קניין סודר. אז לכן גם כאשר עשו את הקניין בלי להגיד לאחר זמן, אבל זה היה דבר שלא בא לעולם, שמצד עצם הדבר מועיל רק לאחר זמן, לא יועיל בקניין סודר.
יועיל בקניין שתקף לאחר זמן. אומר על זה עכשיו, לפי זה, מה? לא חשוב, לא חשוב, לא חשוב, עדיין זה לא משנה, כי השווי, השווי אצלו כבר, אז הוא תרם, אז הוא הרוויח עכשיו את התרומה שתרם. השווי, השווי של הדבר נשאר, הפעלנו חלק מנכסיו. עכשיו, אומר על זה, אז מה רואים מכאן? רואים שמה שמועיל, שימו לב, קצת מורכב, אבל אני, חוונה השיעור הזה היום בתשע וחצי, לא בחצי וחצי, אז זה יותר, יותר צלול, כן? אז, אז מה שמועיל, מה שמועיל, התפיסה, מה שמועיל התפיסה על ידי הקונה, בדבר שלא בא לעולם, זה רק כאשר נעשה קניין שאפשר להקנות באמצעותו לאחר זמן. אם נעשה קניין שלא ניתן להקנות באמצעותו לאחר זמן, לא יועיל תפיסה. במקרה שלנו איזה קניין נעשה? קניין כסף. קניין כסף לא מועיל אפילו לעכשיו. כי חכמים ביטלו קניין כסף, אני חוזר למה שאמרתי בהתחלה. חכמים ביטלו קניין כסף, לא מועיל אפילו לעכשיו, כל שכן שלא מועיל לאחר זמן. לכן בזה, אולי גם לפי שיטת הסמה, לא תועיל תפיסה. זה החשבון שאת, אני רוצה לחזור שיהיה לי, אני רוצה לחזור, לחזור על, על, על המהלך פה ולהוסיף עוד נדבך אחד, ואם יש זמן לשאול אותך כאן נשמע שאלה. אני חוזר על המהלך. הנקודה שבה עסקנו, אני רואה שאנחנו לא נספיק לעסוק בה, בסעיף הבא, אז היא משאר כאן שבוע הבא, לא נורא, אנחנו לא ממהרים. מה? אז המתח, תשארו במתח, איך אומרים? כדי שתבואו גם שבוע הבא, אז תשארו במתח, כן? החתן במתח, כולם במתח, בואו כולם. אז רבותיי, בואו נסכם את הסוגיה הזאת, נסכם את הסוגיה ש... כאן לא במתח, הקלה במתח. הקלה במתח, כולם במתח. כן, אני אסכם את, את, את הסוגיה, את הנקודות שראינו כאן. השאלה שעסקנו בה, האם הועילה הלכתית התפיסה של הטבעת שנעשתה על ידי החתן, שנכנס לאותה חנות ולקח את הטבעת שהוא הזמין, מי שהמוכר היה במקום. האם התפיסה הזאת הועילה הלכתית? זו הייתה, זו הייתה השאלה שעסקנו. והבאנו את הדין לגבי דבר שלא בא לעולם. שמוכר דבר שלא בא לעולם, ראינו בשולחן ערוך שמועילה תפיסה של הקונה, אלא שנחלקו הסמה והשח, בשאלה האם התפיסה של הקונה מועילה גם כאשר המוכר לא נמצא במקום בשעת התפיסה. במקרה שלנו המוכר לא היה במקום בשעת התפיסה. ולכן ברור שלפי שיטת השח, שאומר שמה שמועילה תפיסה זה רק אם המוכר נמצא במקום, במקרה הזה התפיסה לא הועילה. והטבעת מהפן הזה לא שייכת לחתן. לפי הסמה שאמר שתפיסה מועילה גם בדבר שלא בא לעולם, גם כאשר הקונה לא נמצא, המוכר לא נמצא במקום, אז לכאורה במקרה שלנו היינו צריכים לבוא ולומר שהטבעת נקנית לחתן, שהרי הוא תפס את הטבעת, ונכון שבלי נוכחות המוכר, אבל לא צריך שהמוכר יהיה במקום, והסברנו את הסברה של הדבר, אבל גם על זה יש לפקפק לאור דברי הנתיבות, שהנתיבות בא ואמר, שמתי אני אומר שמועילה תפיסה, גם כאשר המוכר לא נמצא במקום, זה רק כאשר מדובר בסוג עניין כזה, שניתן להקנות לאחר זמן, שאז אני אומר, אני רואה את הדברים, אני רואה את הדבר שלו בעולם, כאילו עשו מראש קניין שיחול לאחר זמן כאשר הדבר יבוא לעולם. במקרה שלנו, מדובר היה בקניין כסף. קניין כסף לא מועיל אפילו בזמנו. אפילו בזמנו לא מועיל. אם לא מועיל אפילו בזמנו, אז לכאורה ודאי שלא יהיו לאחר זמן. אם כן, גם לפי הסמה, לא תועיל התפיסה של החתן. עד כאן סיכום הדברים שראינו, יוסיף עוד משפט אחד על הסיכום הזה, והוא שיש כאן התעלמות משאלת הסיתומתא. כי אני יכול לבוא ולומר, נכון שקניין כסף איננו מועיל
בדבר שלא מלא, לא מלא בכלל, במטלטלין, אבל יש פה סיתומתא, כי היום המקובל שכך קונים חפצים. אדם הולך לחנות, מזמין מוצר, משלם על המוצר, המקובל הוא שיש פה, גם אם נאמר שזה לא קניין מיידי, זה לא שברגע שהמוצר יבוא לעולם הוא כבר נקנה לקונה, אם הוא ישרף יגיד המוכר נשרפו חיתיך, לא, אבל יש פה התחייבות גמורה של המוכר לספק את הסחורה לקונה. זה היום, זאת היום המציאות. יש פה קניין סיתומתא על ההתחייבות הזאת לספק את הסחורה. התחייבות היא קניין או מי שפרה? ההתחייבות היא התחייבות קניינית, לפי החוק התחייבות קניינית. המוכר לא רשאי לחזור בו אחרי שעשו הזמנה והזמינו, לא רשאי לחזור בו, התחייבות קניינית. ולכן אפשר לבוא ולומר שפה גם לפחות לפי הסמה כן תועיל המשיכה, כן יועיל מה, כן יועיל התפיסה, כן תועיל התפיסה של הקונה. מדוע? כי זה לא נכון לומר פה שלא היה פה שום קניין, היה פה קניין, הייתה פה התחייבות התקפה. ואם כן אפשר לבוא ולומר שברגע שהקונה, במקרה הזה החתן, תפס את הטבעת, היות שעל פי החוק, על פי מנהג המדינה, יש פה התחייבות משפטית תקפה, לכן מילה כן תועיל התפיסה של הקונה, לפחות לפי שיטת הסמה, גם אם מוכר... אבל אם הולכים לפי זה, נגמרת כל הבעיה של תשלומים, כי לפי מנהג המדינה, גם אם שם תשלומים, אתה לא יכול לחזור בך, אם אני עומד בתשלומים. אז אין בעיה של תשלומים מאוחרים, מכלל מה שהרב אמר בהתחלה על הטבעת, שאולי לא שירפו את הכל. כל זה נעלם, כל ההלכות שקשורות לפדיון נעלמות, כי יש סתומתא וזהו. טוב, אז אתה, שמחה, רוצה לומר שאם לפי סתומתא, אז הטבעת שייכת לחתן, אני חולק על זה. בגלל שאני אומר על הקבלה, על הקבלה כתוב, על הקבלה כתוב, שהמוצר, הטובין, ככה נקראו לזה, הטובין נשארים ברשות המוכר עד להשלמת כל התשלומים. כך כתוב. עכשיו יש לדון, האם זה באמת כך, גם לפי החוק, האם באמת לפי החוק זה משייך למוכר? כי למשל, בעוד דוגמה, הרי ברור לחלוטין, שאם הטבעת הזאת תיגנב, לא יבוא עכשיו הקונה ויגיד למוכר, אני צר לי לבשר לך שהטבעת שלך נגנבה. זה ודאי שלא. נאמר שלעניין זה זה יחשב ברשות המוכר. אז זה נחשב ברשות המוכר רק לעניין זה שיכול לגבות את החוב שלו משם. האם עד כמה זה נחשב שייך למוכר ועד כמה נחשב שייך לקונה, זאת שאלה שאולי נעסוק בה. אבל זה לא נכון שמחה להגיד שלפי הסיכום כבר החוק זה ודאי שייך לקונה. לא, מה שאמרתי, מה שאמרתי שכל דיני הקניין נעלמים הם הולכים לפי החוק. אין עניין של מתי יצלמו, כי יש התחייבות של המוכר, הוא לא יכול לבטל, הוא לא יכול לבטל אותה, גם אם לא שילמתי הכל עדיין, אבל הוא לא יכול לבטל את העסקה, כי אני משלם והתלמים מגיעים בזמנם, כל דיני הקניין נעלמים. אוקיי, טוב, אנחנו נמשיך בזה, נמשיך בזה בעזרת השם, בשבוע הבא. אני מזכיר שבשעה 11:30, כולם מוזמנים, יהיה בעזרת השם שיעור של הרב רפי שטרן, בנושא מעניין של סדר, של עדיפות בטיפול רפואי למי שמחוסן, אז למי שלא מחוסן, אז כולם הזמנים, 11:30. כמובן גם להמשך של הרב יוגל וכן הלאה.